זוכר אני את המפגש הראשון שלי איתו בירושלים העתיקה. איתו לבש מדים של מפקד מחוז, ואנחנו שרחנו אחריו עם ביצים מועדות בלילה לראות כל מיני דברים מעניינים בעיר הזו שקשורים לנו, לבני דודנו ולחרדים. הוא הלך כאילו אין לו חשבון לכלום, ואנחנו, כולל נשים, הלכנו נפחדים אחריו וההסברים המרתקים שנתן לנו. שפה מדובר אחר ואינו במישהו כמונו אחד האנשים פשוטים שבקושי יוצאים מילה. כאן מדובר אדם לכל עת. אל-אסד. קם תל אביב וגם תרם את כל המדינה. גם תורם עכשיו לכל הטלוויזיה שבגללו אני קם שעה קודם עם וגם לא מחלם. תקשיבו, עכשיו אני רגיש, לא רכלב, לא מוציא דופי לדברים, שומר את זה אותם בשקט, ולא צורך אותם כמונו. אני באמת אוהב אותו, אני אומר לכם בלי צחוק רשת. כולנו אוהבים אותו. כולנו אוהבים. לחיים. יום הולדת 60 לאריה. בוא, תביא את חטאנו שנוסעת, מייצג הנה רבותיי, אריה, ספיץ'. איפה מופיע פעם ראשונה על מישהו שהיה משכמו ומעלה? שאול המלך משכמו ומעלה גבוה מכל העם. אריה, תן לי רק חיוך אחד בשבילי. תודה רבה לך. מת עליך. רגע, אין קצת איזה לוח, משהו. אתה הכרת אותו קודם? רק שוקה הביא אותו. שוקה. ישב בדובנוב, אתה שומע עם משקפיים ככה. תהיה לי איזה אירוע בלונדון. באוקטובר אני בא לפריז ומחצי בלונדון. לא, הוא עד לא מכיר אותי. איפה תהיה? הוא מכיר את הקליקה, אבל הוא מקושר לכל אנשי הצבא. אמר לי רב ישעיהו, שומע? נו. שהוא היה ברומא, יחד עם הרמטכ"ל, מי שהכניס אותו לישיבה, לאחת הישיבות, זה השגריר. מה שמו של השגריר? מי זה נעים? כתוב בעיתון. שפריט או משהו. לא. שחור אחר. אתה יכול להגיד את זה עוד פעם בכל יפה? מאיר. היה כתוב בעיתון. לא מאיר. איזה אייזנקוט כזה, אייזנקוט. גדעון מאיר, שהוא שחור, אבל הוא יקה. גדעון מאיר... רגע. אתה רוצה להפסיד עוד הפעם? אתה יודע, אמרו לי, התברם איתי שאייזנקוט הוא... רגע, אתה רוצה להתערב? טוב, יאללה. בוא נתערב עכשיו, יאללה. שגדעון מאיר הוא יקה. אני אומר לך שחור. בבקשה. אחד שהשם בבקשה. שלו פרטי הוא גמור. בבקשה, על כמה אתה מתערב? משה. בוא, יאללה, בוא תתערב. בוא תתערב. זה עוד מתבטא.